ורבותיי, קהל נכבד, ברוכים הבאים למופע של הקוסם הכי מיוחד. גבירותיי ורבותיי, ילדים והורים, עם מחיאות הכפיים שלכם, הקוסם במבינו! במבינו, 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 הקוסם במבינו! אני הגעתי! מהאגדות וסיפורים הוא יפתיע אותנו בקסמים ואנחנו נריע בקול לקוסם הכל יכול. הוא הגיע, אני הגעתי! מארץ הקוסמים! הוא יראה תעלולים מיוחדים! ואנחנו נקרא בקול וואו איזה קוסם גדול. במבינו, הקוסם במבינו! במבינו, הקוסם במבינו! במבינו, הקוסם במבינו! אני הקוסם הגדול מכולם! במבינו, הקוסם במבינו! במבינו, הקוסם במבינו! במבינו, הקוסם במבינו! אני הגעתי! מהאגדות וסיפורים הוא יפתיע אני אפתיע! אותנו בקסמים ואנחנו נריע בקול לקוסם הכל יכול. קסמים זה דבר הוא קסום! הגיע, מארץ הקוסמים! הוא יראה תעלולים מיוחדים! ואנחנו נקרא בקול וואו איזה קוסם גדול. במבינו, הקוסם במבינו! במבינו, הקוסם במבינו! במבינו, הקוסם במבינו! כמה נפלא להיות קוסם! במבינו, הקוסם במבינו! אני הקוסם, הכל יכול! במבינו, הקוסם במבינו! אז איפה במבינו הקוסם? הוא כאן! שלום לכל הילדים. אתם יודעים, חמודים, יש לי חבר שהוא ממש רוצה להראות את עצמו, הוא חבר ממש טוב, ואני רוצה להראות לכם אותו. אתם רוצים לראות אותו? קוראים לו שרגא, הוא ממש ממש חמוד. מי רוצה לראות אותו? אז שרגא, תסתכל לכל הילדים, כולם לעשות לו שלום. שלום. שרגא הוא חבר ממש מקסים. שרגא הוא חבר ממש מקסים שלי, אנחנו הולכים... אמרתי לכם, הוא קצת מציג. שרגא הוא חבר ממש ממש מקסים ש... די כבר, אוף. אני אומר לו, לשם הוא מסתכל עליי, לא עליי. טוב, אנחנו... תסתכל למעלה. זהו, אני עולה... למעלה, מה קורה פה? נעשה לו התעמלות, למטה. יופי. למעלה, למטה. למעלה, למטה, לצדדים. יחסה. נתן לי נשיקה. לא נורא. חמודים, הוא ממש... תפסיק כבר! הוא יודע לקפוץ לתוך בלון. מי רוצה לראות? אז הנה, הבאתי לך את הבלון. וחמודים, אני אגיד אחד, כולם אחד. אחד! שתיים! אתה מוכן? תעזוב אותי כבר. טוב, חמודים, אני לא יכול. מה זה, מה אתה מרביץ לי? תוריד את זה מהפרצוף. נו, תפסיק! אני עולה... אולי תפסיק כבר. אוי, אתה משגע אותי היום. אני הבאתי את אמא שלי. אני הבאתי את אמא. אני לא מבין, הנה אמא שלי. ילד. את אמא שלי, נכון? איזה אמא חמודה. ילד. והנה עוד ילד. אמא אחת, מה ילד. שלומך? ילד! מה? ילד, באמת. אתה מפריע לנו באמצע המופע. רגע. תזוז. הנה, זאת אמא שלי. זאת אמא שלי. אני לא... אמא! אני לא אמא שלך. אתה כן אמא שלי, אני שמן, אתה שמנה, אתה אמא שלי! חמודי, אני לא אמא שלך. ילד, ילד, ילד!
מה זה? תפסיק לבכות. אתה אוהב לשחק? כן. בסדר, רק אל תבכה. תכיר, זה שרגא? שלום, שרגא. די, תעזור. הוא נשק אותי. שרגא, מה אתה עושה לו? הוא עשה לי חור בחולצה. שרגא, אתה ממש מעצבן. זה לא יפה, זה לא שרגא. יפה. תעזוב אותה הוא כבר! נשך לי את היד. מה קורה? סליחה, ילד, סליחה. ילד! מספיק! אתה אוהב לשחק בכדורים? כן. מצוין. אז אני לוקח את הכדור, אני זורק אותו למעלה, ומי שתופס ראשון מנצח. יש. מוכן? מוכן. שרגע מוכן? מצוין. אוקיי, מה אתה עושה? תסתכלו אליי. לא עכשיו, תסתכל אליי. אליי! אני אגיד אחד, כולם אחד. אחד! אחד. אתה לא. אני לא. שתיים! שתיים. אתה לא. אני לא. ושעה! ושעה. מה זה? הלו, הכדור מה קורה להם? שרגא, ילד. הלו, תסתכלו אליי. הכדור על הרצפה, באמת. לא ראיתי. אתם צריכים לתפוס את הכדור. טוב, עוד ולא פעם. להסתכל בעננים שהכדור לא ייפול לכם על הפנים. על הפנים. אני אגיד אחד, כולם אחד. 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 אתה לא. אני לא. שתיים. שתיים. אתה לא. אני לא. ושעה. ושעה. לא. עוד פעם. אוי, באמת. הלו, הכדור אצלי. אוי, הם לא ראו. טוב, אני הולך להחזיר אותו חזרה. אני רואה שאי אפשר לשחק איתכם בכדורים. אני מחזיר אותו. אפשר לחשב כדורים, כדור גדול, כדור קטן, כדור כחול, כדור למטה, כדור למעלה, כדור ימינה, כדור שמאלה. מה קרה לך? מה קרה לי? זה הכי כיף לשחק בכדורים. נכון, הכי כיף לשחק בכדורים. כדורים בכל מיני צבעים, קטנים וגם גדולים, לשחק איתם אוהבים. כדורים, שובבים ומקפיצים. כדורים, מגלגלים באורח נעלמים. כדור גדול, כדור קטן, כדור יד ליד, כדורסל לסל. כדור גדול, כדור קטן, כדורגל גול. כדור עף לאן. כדורים בכל מיני צבעים, קטנים וגם גדולים, לשחק איתם אוהבים. כדורים, שובבים ומקפיצים. כדורים, מתגלגלים באורח נעלמים. כדור גדול, כדור קטן, כדור יד ליד, כדורסל לסל. כדור גדול, כדור קטן, כדורגל גול. כדור עף לאן. כדורים בכל מיני צבעים, קטנים וגם גדולים, לשחק איתם אוהבים. עם הכדורים. קיבלתי בומבה. קיבלתי בומבה בראש. איזה ילד מקסים. איזה חמוד עם כולם מחיאות כפיים לילד המקסים. כל הכבוד. תודה. כל הכבוד חמוד. עכשיו אתה חוזר חזרה ואני ממשיך במופע. לא רוצה. לא, איזה חמוד. אתה יורד חזרה ואני ממשיך במופע. לא רוצה. מה זה לא רוצה, חמוד? לא רוצה. חמוד, יש פה מופע שלי ואני לא רוצה. שנייה, בוא חמוד, בוא. אתה יורד חזרה, כן. ואנחנו ממשיכים בהופעה. אוקיי, זהו, חמודים. עכשיו, כדי להמשיך במופע, אני צריך לבחור ילד או ילדה שרוצים לעזור לי. מי רוצה להיות עוזר קוסם? מצוין. מה זה, יש פה יתושים. אני אבחר לי עוזר קוסם. מה זה, ברחשים. אני הולך לעשות, מה זה, מה קורה? אני אמרתי לך שאני הקוסם ואני מחפש עוזר קוסם. אני הקוסם ואני מחפש עוזר קוסם. לא, אני הקוסם ואני מחפש עוזר קוסם. לא. אני הקוסם ואני מחפש עוזר קוסם. תחזור אחריי, ילד. אני הקוסם ואני מחפש עוזר קוסם.
אני הקוסם, ואני מחפש עוזר קוסם. איזה מעצבן. טוב, תישאר פה, תהיה עוזר קוסם. אני אשאר פה ואני אהיה עוזר קוסם. מצוין. מצוין. אז אל תזוז. לא לזוז. מה זה, מה אתה עושה? אמרת לי לא לזוז. אתה יכול לזוז. הבאתי לך חליפה. הנה, בבקשה. בבקשה. איפה? בבקשה. אח. בבקשה, חליפת קסמים. חליפת קסמים. ולא להפריע. לא להפריע. זהו, חמודים, יש לנו חליפת קסמים והוא צריך עוד דבר אחד או שניים. אני אוריד לך את הכובע הזה רגע. הנה, הבאתי לך כובע של קוסם. בבקשה, איך הכובע הזה? יפה. יופי, בבקשה. זהו, אתה תהיה עוזר וקוסם מושלם. מצוין. מה זה הריח הזה? עשית קקי? לא, מה פתאום? מה זה הריח הזה? שמת לי חיסול על הראש! ילד! תפסיק לבכות. הנה הכובע. בבקשה. אמא! מה זה, איפה הוא? מה זה, איזה חושך פה, לא רואים כלום. מה זה, אני פה, הלו? כל הילדים הלכו הביתה. הלו, אני פה, ילד. אתה, איפה אתה? הלו, אני פה, הלו. אתה לא... הלו. מה קורה לך, תגיד לא לי? ראיתי, היה חושך. תישאר ככה. יופי. זהו. אתה צריך עוד דבר אחד ומיד מתחילים במופע. קדימה. מה הוא צריך? מקל קסמים. אני הולך להביא לך מקל קסמים. בבקשה, מקל הקסמים, ואני הולך לעשות איתו מופע מה זה? שימו לב. זה מקל? מה זה, מישהו מנקה אותי? הלו! מה זה מקל קטן? הפכת אותו למטאטא. ילד! הנה מקל. הנה מקל. יופי. מקל קטן. מה זה קטן? הלו. ילד! מה קטן? טוב, אני אביא לך מקל יותר גדול. תראה את המקל הכי גדול בעולם. וואו, איזה מקל יפה. אמרתי לך. ועכשיו בוא נלמד את מילות הקסם. טוב. אני אגיד אוקוס, כולם פוקוס. אוקוס! קוקוס. לא קוקוס. לא קוקוס. פוקוס, אוקוס פוקוס. אוקוס פוקוס. מצוין. אברה קדברה. אברה קבבה. לא קבבה, קדברה. סליחה. אברה. בטטה. אתה קראת לי בטטה? אתה לא בטטה. אברה קדברה. אברה קדברה. מצוין, ועכשיו עם המקל תעשה הוקוס פוקוס אברה קדברה. קדימה. מצוין. הוקוס פוקוס. אברה קדברה. אפוס מקוס. בבינו, איך הייתי? זה ילד מעצבן. בבינו, איפה הוא? אני הלך? פה! פתאום באמצע הזה. נתת לי מכה בפרצוף! תקום, מה יש לך? מה יש לי? אתה הפלת אותי לרצפה עם הקבבה והקבלברה. ילד. אמן. ילד, אני יודע מה הבעיה. מה הבעיה? תסתכל אליי. זה כנראה בגלל בגדי הקוסם שלך. אתה תאהב את זה הרבה יותר. תודה. זהו. וחמודים וחמודות, יש לנו עוזר קוסם. למה אתם צוחקים עליי? שמת לי שמלה. טוב, בסדר, ילד. מספיק לבכות. אבל אני לא רוצה שמלה. אתה לא רוצה את השמלה? לא. אני אוריד לך את השמלה, לא לבכות. לא לבכות. בבקשה. הורדתי לך. מה עשית אותי ילדה? אתה לא רוצה את זה? תסתובב אליי, אני ארים לך את זה חזרה. ככה זה יותר טוב? כן, יופי, אל תודה. תבכה. אני יודע מה הייתה הבעיה. הייתה כובע בעיה? הקסמים. נכון, כובע. כובע על הראש, אברה קדברה, 1, 2, 3. ביבה גדולה
מסתתר שם? מאוד מעניין. כובע, כובע, כובע על הראש, אברקדברה, 1, 2, 3, מטבעה גדולה של קוסם, מה מסתתר שם? מאוד מעניין. אולי שפן, אולי יונה, אפשר אפילו מכשפה קטנה. אולי סוכריה, אולי מטפחת, אפשר אפילו עוגה בצלחת. כובע, כובע, כובע על הראש, אברקדברה, 1, 2, 3, מטבעה גדולה של קוסם, מה מסתתר שם? מאוד מעניין. אולי דובון, דובון, אולי בלון, אפשר אפילו נסיכה בארמון. אולי קלפים, אולי פרחים, אפשר אפילו פרפרים עדינים. איזה יופי! כובע, כובע, כובע על הראש, אברקדברה, 1, 2, 3, מטבעה גדולה של קוסם, מה מסתתר שם? מה מסתתר שם? מאוד מעניין. כולם מחיאות כפיים לילד. עכשיו אתה חוזר חזרה ואנחנו ממשיכים במופע. כל הכבוד, עזרת לי מאוד. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. מה לא רוצה? אבל חמוד, אתה חייב... אתה יודע מה? יש לי לא רעיון. רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. בסדר, בסדר. לא רוצה, לא רוצה. אני יודע איפה אימא שלך. באמת? כן, איפה כן. אמא שלי? אימא שלך נמצאת מה? שם מאחורה, שם. שם מאחורה, שם? שם מאחורה, שם. טוב, אני הולך לראות אם אמא שלי שם. אם היא לא שם, אני חוזר והופך אותך לקוף. בסדר, בסדר. חמודים, אתם יודעים שלכל קוסם יש חיות, ולי יש חיה עם אוזניים ממש ארוכות. איזו חיה זאת? מה? לא, לא, אני הבאתי חמור. אני הבאתי חמור. קראת לי? לא. למי אתה אומר חמור? אני לא קראתי לך חמור, אני אמרתי שהבאתי חמור. אמא שלך נמצאת שם. נכון, הוא קרא לי חמור? לא. אני שמעתי במו עיניי. אני שמעתי במו אוזניי, תחזור לשם, אמא שלך שם. אני הולך לחפש את אמא שלי, מצוין. ואם היא לא שם, אני חוזר, ואני הופך אותך לפיל. תחזור לשם. אוף. ובאמת, אבל חמור, אין לנו מה לעשות עם החמור. אני הפכתי את החמור לארנב. מי רוצה לראות אותו? אבל חמודים, כדי לראות ארנב, אני צריך כובע של קוסם. כובע שהוא כולו שחור, בלי ציורים עליו. למי יש בבית? חמודה, לכי הביתה, תביא את הכובע. מה לא? לכי הביתה. טוב, אני אראה לכם איזה כובע אני צריך. הנה לוח הקסמים שלי. צריך כובע שנראה ממש ממש ככה. זה נראה כובע? רגע, רגע, מה אתה צועק? הנה, בבקשה. זה נראה כובע? נכון, הוא הפוך. כי אני אשים אותו על השולחן, ואנחנו נספור עד 3. שתה. ושעה? שיצא ארנב. שיצא ארנב. טוב, לא יוצא. לא נורא, לפעמים זה מצליח, לא נורא. פעם הבאה אני אבוא לפה... לא יוצא כלום. פעם הבאה שאני אבוא לכאן, אני אביא את הכובע שלי, ואני אוציא... אולי תפסיקו כבר, הנה, הנה. אין פה שום דבר, זה סתם ציור של כובע. אני הולך לעשות את ה... אתם רוצים לעבוד עליי? אתם רוצים לעבוד עליי. בואו נראה. אין פה שום דבר, זה הדמיון שלכם. אתם מדמיינים. אתם מדמיינים. באמת, אין פה שום דבר. הנה, זה קשקוש בלבוש. אולי תפסיקו כבר. באמת. אוי, באמת, אין פה שום דבר. חמודים, אני יודע גם לצייר דברים אחרים. למשל, אני יודע לצייר...
מי חזר? הוא לא חזר, אין פה כלום. אמרת לי שאמא שלי שם. אמא שלך לא הייתה שם? אמא יקרה לי. אתה רוצה שאני אצייר לך את אמא? באמת, אתה יכול לצייר את אמא שלי? כן, אני יכול לצייר לך את אמא. באמת? כן. איך אתה יודע איך אמא שלי נראית? אתה תגיד לי איך היא נראית ואני אצייר לך אותה, היא תהיה אמיתית. היא תהיה אמיתית? כן. הכי אמיתית שבעולם? בוודאי. אתה רוצה שאני אצייר לך כן. אותה? אני אצייר לך את אמא, אבל אתה צריך להסביר לי איך אמא שלך נראית. אז ככה, יש לה עיניים גדולות כמו שלך. הנה עין ועוד אחת. הנה. יש לה אף קטן כמו שלך. בסדר, בוא נצייר לה גם אף. הנה אף. נעשה לה נחיריים. ואיך נראה הפה שלה? יש לה פה גדול. היא יכולה לאכול אותך. ונעשה לה גבות, ויש לה, איך נראה הראש שלה? יש לה ראש גדול כמו שלך. ככה. תפסיק כבר. כמו אבטיח. הנה, ראש גדול. על הפנים יש לה מלא עדשים. עדשים? מה זה עדשים? איזה עדשים? לא עדשים. יש לה... לא. כמו נקודות כזה. נמשים. כן, נחשים. לא נחשים, איזה נחשים? נמשים. הנה. נמשים. איך נראות האוזניים של אמא שלך? קטנות, כמו של פיל. אוקיי, הנה בבקשה, ונעשה לה אוזניים. יפי. אתה מוכן לראות את אמא? אני מוכן. רגע, עוד אוזן אחת, והנה אמא שלך מוכנה. יפי. נעשה לה עיניים. די. בבקשה, הנה אמא שלך. הנה אמא שלי. הנה. זה לא אמא שלי, זה לא אמא שלי, אמא שלי הרבה יותר יפה מזה. זה לא אמא שלך? פתאום. טוב, לא נורא. מה, מי שני- זז? לא, היא לא זזה, לא חמודי, זזה. היא לא זזה. הם אומרים שהיא זזה. היא לא זזה. בוא נ- לא, היא לא זזה, חמודים. היא לא זזה. אתם מבולבלים. אתם מתבלבלים. עוד מעט תגידו שהיא מדברת. כן. מי אמר את זה? אתה אמרת אני משהו? לא אמרתי מילה, אבל שמעתי. רגע, את מדברת? הלו, אולי נדבר איתה. הלו? הלו, הלו? שלום. מה? מה, אמא שלי נשכה אותך? כן, אמא שלך נשכה אותי, תשאל אותה שאלות. אמא שלום. לא. שלום. מה לא? מה זה לא? אמא שלום רב. לא. מה שלומך? לא. מה זה כל דבר לא? אולי תפסיקי? אמא, למה את כל הזמן עונה כמו לאבא? לא. ידעתי. טוב, תעשה לי אותי טובה. קח את אמא שלך ולך תתלה אותה בחדר. זה בסדר, אמא יקרה לי, יקרה. מצוין. ועכשיו, אחרי שהוא הלך ואמא שלו הלכה, נמשיך במופע... זאת לא אמא שלי. אמא שלי יפה, גבוהה, יש לה פנים יפות. אמא של כולם יפה. ואני כל כך אוהבת אמא שלי. כולם אוהבים את אמא שלהם, נכון? זה נכון? וזה בכלל לא משנה איך אנחנו נראים. נכון, בכלל לא משנה איך אני נראה, שמן או רזה. העיקר זה מה שיש לנו כאן, בפנים, בתוך הלב. מה זה משנה איך אני נראה, שמן, אור הזה, גבוה נמוך כזה. מה זה משנה איך אני נראה, שמן אור הזה, גבוה נמוך כזה. העיקר מה שאני מרגיש בלב, וטוב לי טוב שיש לי לבוער. אני שמח ומאושר, כל היום אני רק שר. העיקר מה שאני מרגיש בלב, וטוב לי טוב שיש לי לבוער. אני שמח ומאושר, כל היום אני רק שר. מה זה משנה מה? איך אני נראה, שמן אור הזה, בהיר או כהה. מה זה משנה
איך אני נראה? שמן או רזה, גבוה נמוך כזה. היי כמה שאני מרגיש בלב, וטוב לי טוב שיש לי לפועל. אני שמח ומאושר, כל היום אני רק שר. היי כמה שאני מרגיש בלב, וטוב לי טוב שיש לי לפועל. אני שמח ומאושר, כל היום אני רק שר. אם אתם רוצים להיות לי חברים, תשננו היטב את אלו המילים. היי כמה שאני מרגיש בלב, וטוב לי טוב שיש לי לפועל. אני שמח ומאושר, כל היום אני רק שר. היי כמה שאני מרגיש בלב, וטוב לי טוב שיש לי לפועל. אני שמח ומאושר, כל היום אני רק שר. כל היום אני רק שר, כל היום אני רק שר. איזה ילד מקסים מקסים. אתה יודע מה? אני ממש רוצה שתישאר פה, כי היית ילד ממש מקסים. באמת? כן, אני רוצה ללמד אותך את שיר הקוסמים. וואו, שיר הקוסמים? אתה רוצה ללמוד? אני רוצה ללמוד ונלמד ביחד גם את הילדים. מצוין, אתם רוצים ללמוד? כן, לא שמענו. קדימה, כולם לקום, לקום. שימו לב, הקוסם במבינו, סופה לקטינו. הוקוס פוקוס בום. שוב. הקוסם במבינו, סופה לקטינו. הוקוס פוקוס בום. שלום לילדים, שלום לילדות, היכונו למופע האשליות. יונים מהשרוול, ענפות מהתנור, אש מים ופרחים. במופע של פעם בחיים, הקוסם במבינו, סופה לקטינו, הוקוס פוקוס בום. הקוסם במבינו, סופה לקטינו, הוקוס פוקוס בום. כל הילדים אותי שואלים, כיצד אני עושה את כל הקסמים? לא רק מדבר, תוקי מהצד.